בוקר טוב. אני רוצה לדבר איתכם על הסללה. ועוד מעט אני אסביר מה זאת הסללה. אם זה לא מוכר, אני מניח שזה כן מוכר. אבל אני רוצה להתחיל בכמה דברים טובים שקרו בתקופה האחרונה במערכת החינוך, וגם להציג שאלה לגבי מידת התרומה של הדברים הטובים האלה לקידום מערכת החינוך. יש שני דברים טובים שקרו, אפשר אולי אפילו להגיד דבר אחד משותף, הסכם קיבוצי חדש, שכיוון שארגוני המורים והמורות אצלנו מפוצלים, אז זה שני הסכמים, אחד של הסתדרות המורים לבתי הספר היסודיים, והשני של ארגון המורים העל יסודיים, לחטיבות העליונות ולחלק מחטיבות הביניים. מה הטוב שקרה בשני ההסכמים האלה? שלראשונה מאז 1994, אם אינני טועה, הממשלה הסכימה להעלאת שכר המורות. וזה דבר טוב, דבר חשוב. יתרה מזאת, בעקבות ההסכמים האלה, התקציב של משרד החינוך כולו גדל לראשונה מאז הקיצוצים הגדולים שנעשו בו בתחילת שנות ה-2000. ב-2001, 2002, 2003 קיצצו את תקציב משרד החינוך באופן מאוד מאוד דרסטי. כתוצאה מכך היו פיטורי מורות, היה צמצום של תוכניות לימודים, צמצום של שעות הוראה, וכיוצא בזה. אנחנו עכשיו מתחילים לצאת מן המשבר של תחילת העשור, שהיה בעצם משבר האינטיפאדה השנייה, שגרם לתוצאות כלכליות שליליות מאוד בתוך ישראל. עכשיו, התחלתי ואמרתי שאלה התפתחויות טובות. אני גם צריך להזכיר שיש ביקורת די רבה על שני ההסכמים, כולל ביקורת שאני שותף לכתיבתה. הביקורת נאמר, יש שני כיוונים עיקריים של ביקורת. האחד הוא שהקידום בשכר הוא קידום, נאמר, מוגבל. מורות חדשות, ואתן תהיינה מורות חדשות, אתן תקבלו שכר יותר גבוה ממה שהייתן מקבלות, נאמר, לפני שנתיים או שלוש. מצד שני, כנראה, אני די בטוח לגבי זה, אבל כיוון שיש פה, יש אנשים שמטילים בך ספק, לדעתי, יכולת הקידום, מסלולי הקידום יהיו מוגבלים יותר. מדוע יהיו מוגבלים יותר? מכיוון שבעבר, עד כה, הקידום היה על בסיס של ותק. כל מי שלימדה כך וכך שנים קיבלה קידום בשכר. היום הקידום הוא נעשה על פי קריטריונים שונים, וקבעו מראש בהסכם הקיבוצי כמה מורות יקודמו בכל שלב. וזה לא כולן. זה יכול להיות 50%, וכשמגיעים יותר למעלה זה מגיע ל-25%, 20%. כך שזה יהיה עיסוק, מקצוע, עם התחלה טובה יותר מהקיימת, אבל עם אפשרויות קידום מוגבלות יותר. אז זאת ביקורת אחת. ביקורת שנייה היא שההגדלה של השכר באה בצמוד להערכת יום העבודה בבית הספר. אם אני שוהה בבית ספר 8 שעות ואני צריך לעשות בבית הספר בשאיפה, כן, בתקווה, שאני אעשה את כל המטלות שלי במקום להכין שיעורים בבית ולבדוק עבודות וכיוצא בזה, את הכל אני עושה בבית הספר, מן הראוי שיהיה לי איפה לעשות את זה. כדי שיהיה לי איפה לעשות את זה, אני צריך להכשיר את המבנים. ובזה הממשלה משקיעה מעט מאוד. יש השקעה, אבל היא קטנה, וקשה להניח שהיא תפתור את הבעיה הזאת. אנחנו יודעים כבר שלוש שנים של ניסיון עם תוכנית אופק חדש, שהתחילה בבתי הספר היסודיים כבר לפני 3 שנים, שהבעיה הזאת היא בעיה ממשית מאוד. האם כל זאת, אני מרשה לעצמי לומר, יש פה צעד אחד קדימה וחשוב.
השאלה היא, האם הצעד הזה תורם לפתרון הבעיה הגדולה של מערכת החינוך בישראל? עכשיו אני צריך לשאול את השאלה, מהי הבעיה הגדולה של מערכת החינוך בישראל? הנה, אתם רואות כבר איך בונים שיעור, מתחילים ממשהו שמאפשר שאלה אחרי זה. מה הבעיה הגדולה? ובכן, יש כמה וכמה גופים שעוסקים בנושא החינוך, והוציאו בשנים האחרונות, בעשר השנים האחרונות, דוחות שונים ומפורטים. ואני יכול להגיד לכם שבנאמר, אם אני עושה הכללה, אז רוב האנשים שמתייחסים לבעיות של מערכת החינוך רואים את נקודת המפתח בשינוי המבנה הארגוני של המערכת. למשל, הייתה ועדת דוברת, שאולי שמעתם עליה. ועדת דוברת חשבה שזאת הבעיה, ושלמשל, ההצעה המרכזית שלה היה פחות או יותר לצמצם מאוד, עד מאוד, את התפקידים של משרד החינוך, להקים מין מנהלות מחוזיות ולהעביר אליהם את כל האחריות. אני חושב שזאת לא הבעיה המרכזית של מערכת החינוך, ואני עכשיו אגיד מה היא בעיניי. הבעיה המרכזית של מערכת החינוך היא שתלמידים ותלמידות שונים לומדים תוכניות לימודים שונות. שוב, לא כל התלמידים והתלמידות לומדים את אותה תוכנית לימודים. בפועל, תלמידים ותלמידות שונים לומדים תוכניות שונות. וכשאני אומר תוכניות שונות, אני גם מסיק מזה שאם אני לומד תוכנית לימודים שונה, אני מגיע למקום שונה. מדוע זאת הבעיה המרכזית של מערכת החינוך? עכשיו אני אומר כך. מי שמגדיר את הבעיות, בדרך כלל אנשים פוליטיים. נאמר אנשים בממשלה, או ארגונים שונים, כולל ארגוני המורות והמורים. בעיני הממשלה שלנו, ואנחנו לא יוצאים דופן בעניין הזה, בעיני כמעט רוב הממשלות כיום בעולם, הבעיה המרכזית היא בעיה שאולי אתם תחשבו כמוני, שזה בכלל לא לעניין. הישגים נמוכים של התלמידים הישראלים במבחנים משווים בינלאומיים. יש גוף שנקרא ה-OECD, ארגון לשיתוף פעולה ופיתוח כלכלי, שהוא מקיים מספר מבחנים כאלה, יש עוד מספר גופים שכאלה, השמות של המבחנים ודאי מוכרים לכם, פיזה, אומר משהו? נכון, מבחני פיזה, מבחני פירלס. אלה מבחנים שנערכים בעת ובעונה אחת בהרבה ארצות, והם הפכו להיות מעין אולימפיאדה של מערכות החינוך בעולם. למה אולימפיאדה? כי אני מתגאה באולימפיאדה כאשר הנציג שלי מגיע להישגים גבוהים. ובכן, בתי הספר שלנו בממוצע מגיעים להישגים נמוכים. וזה לא טוב לתדמית של הפוליטיקאים. פוליטיקאים אוהבים להגיד, אנחנו מקום ראשון, אנחנו מקום שני. מה עשתה לימור לבנת איך הוא נקרא? פרידמן, הגלשן שלנו זכה במדליה, היא מירה לקפוץ, נכון, וקפצה על הפודיום, כן. הפוליטיקאים שלנו היו מאוד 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 רוצים להופיע בתקשורת ולומר, תלמידים שלנו, כמובן בקדנציה שלנו, בהודות למאמצים שלנו, הגיעו למקום ראשון, שני, שלישי. בפועל אנחנו מגיעים למקומות הרבה יותר רחוקים מראשון, שני, שלישי. עכשיו, יש הרבה אנשים שחושבים שהסיפור הזה ממש לא כל כך חשוב, אבל זה כבר, הטיעון הזה כבר לא תופס. הנשיא אובמה לא שונה מביבי נתניהו, ביבי נתניהו לא שונה מאנגלה מרקל, מנהיגים פוליטיים בכל העולם רוצים שהתלמידים שלהם יגיעו להישגים גבוהים. אנחנו מגיעים להישגים נמוכים. בתקופת כהונתם. כן, נכון. עכשיו, אנחנו מגיעים להישגים נמוכים,
יש גם איזשהו מיתוס שאנחנו יורדים, שאנחנו מדרדרים ברמת ההישגים שלנו. זה לא נכון. פשוט בעבר, בפעם הראשונה שעשו את המבחנים האלה, אנחנו שלחנו למבחנים תלמידים מובחרים. ואז הם קיבלו ציונים טובים. ואז היינו במקום טוב, אבל זה ממש לא שיקף את מה שקורה בארץ. כן? אוקיי. האם כל התלמידים הישראלים מגיעים להישגים נמוכים? האם הממוצע משקף? התשובה היא לא. יש תלמידים ישראלים שמגיעים להישגים מאוד גבוהים. אולי לא הכי גבוהים בעולם, אבל מאוד גבוהים. לעומת זה יש, תלמידים ישראלים שמגיעים להישגים נמוכים מאוד. אני יכול לעשות השוואה, זאת אומרת, אני יכול לעשות קטגוריות מאוד מאוד כלליות, ולומר כך, בתי ספר, זה לא בדיוק מה שכתוב בתוצאות של המבחנים, זה תרגום שלי חופשי, בסדר? בתי ספר בצפון תל אביב, או אם תרצו בתי ספר צפונים, מגיעים להישגים טובים מאוד. הם נמצאים באותה רמה של הארצות הטובות ביותר. לאו דווקא של בתי הספר הטובים ביותר בארצות עם ההישגים הנמוכים יותר, אבל ברמה של הארצות הטובות ביותר. בתי ספר בשכונות דרומיות מגיעים להישגים נמוכים. הרבה פעמים מתחת לממוצע הבינלאומי. ובתי הספר עם ההישגים הנמוכים ביותר הם בתי ספר ביישובים הערביים. יש לנו פה דירוג שאותנו לא מפתיע. כל מי שמכיר את מערכת בחינוך בארץ יודע שזה המצב. אבל זה גם יוצא ממש, משתקף מאוד מאוד ברור במבחנים הבינלאומיים. אוקיי. עכשיו מפה אני עובר לנושא המרכזי שלנו. מדוע התוצאות הן כאלה? התוצאות הן כאלה לא בגלל שהתלמידים הערבים פחות מוכשרים מתלמידים יהודים, לא בגלל שתלמידים דרומיים מוכשרים פחות מתלמידים צפוניים, אלא בגלל שכל אחד מהם לומד דברים שונים. לומד דברים שונים. הוא נמצא במסלול שונה. עכשיו אני רוצה לפרט מה זה לומד דברים שונים. חלק מהדברים שאני אומר הם פורמליים, ממש, מערכת החינוך בנויה בצורה שכזאת, שתלמידים, תלמיד א' לומד חומר א' ותלמיד ב' לומד חומר ב'. הביטוי המובהק של לימוד חומרים שונים הוא חלוקה של תלמידים להקבצות. חלוקה של תלמידים להקבצות. אני רוצה לשאול שאלה ולא לכעוס עליי, כולכן יודעות מה זה הקבצות? לא צריך לפרט. אוקיי. חוויתם את זה, יפה. אוקיי, אז בכל זאת אני אומר כמה מילים לא על מה זה הקבצה, כי זה אתן יודעות, אלא מאיפה זה בא לנו. מאיפה זה בא לנו. זה לא תוצר טבעי, זה לא מאפיין טבעי של מערכת חינוך. אני למדתי במערכת חינוך פה בארץ, ללא הקבצות. כולנו למדנו יחד. מי שהתקשה, ניסו לסייע לו בכל מיני דרכים, ואנחנו כולנו מכירים את הדרכים. הסיפור השתנה בתחילת שנות ה-60. זה כבר הרבה זמן, זה 50 שנה. היום לכן, הקבצות אולי לכן נראות כדבר טבעי, אבל זה ממש לא. זאת הייתה, זה היה ניסיון לפתור בעיה פוליטית, ואני אסביר. בסוף שנות ה-50 התברר שילדים של יהודים שעלו מארצות ערב, יהודים מזרחים, תלמידים מזרחים, מגיעים להישגים מאוד מאוד נמוכים בבתי הספר. רובם לא הצליחו לעמוד בבחינות הסקר, זו בחינת שנעשתה בשנות ה-50 כדי לקבוע מי יקבל סיוע בשכר לימוד. באותה תקופה לימוד בתיכון היה כרוך בתשלום שכר לימוד. אמרו, נעשה מבחן סקר, תלמידים טובים שאין להם אמצעים יקבלו מלגה.
רוב התלמידים, רוב, כשאני אומר רוב, זה למעלה מ-90% מהתלמידים המזרחים לא עמדו בבחינות הסקר. עכשיו, היו לזה סיבות מאוד מאוד טובות. אם אני אומר על המצב שלנו היום שתלמידים לומדים חומרים שונים, בשנות ה-50 זה היה הרבה יותר גרוע. תלמידים בשנות ה-50 בשכונות, בעיירות פיתוח, למדו בבתי ספר שהם לא בדיוק בתי ספר, היו חסרים מבנים, היו חסרים ספרי לימוד, המורות, הרוב הגדול של המורות לא היו מורות בכלל, הם לא היו מורות מוסמכות, הם היו, הרבה מהן היו מורות חיילות, או מורות שלימדו מתישהו ושאלו אותם, אתם מוכנה ללמד אנגלית? יאללה. עוד בשנות ה-80, בית ספר שעבדתי עם ההורים שלו, הייתה מורה לאנגלית, שהיא לא ידעה ללמד אנגלית, אבל היא ידעה לנגן בגיטרה ולשיר שירים באנגלית. אז אמרו, יאללה, בואי תלמדי פה אנגלית. אז לזה אני מתכוון, והרבה מאוד דוגמאות, הרבה יותר גרועות. אז זה לא פלא שכשבאו למבחן לסקר, ילדים לא עמדו במבחן, לא הצליחו במבחן. אוקיי. לכאורה, זו בעיה של מערכת החינוך, שתפתור את הבעיה הזאת. אבל, ההנהגה של המדינה אז, באותה תקופה, הנהגת השלטון היה בידי מה שהיום קרוי מפלגת העבודה, אז זה נקרא מפאי, וראשי מפאי חששו מאוד מההשלכות הפוליטיות של זה. שהנה נוצרת פה, ואז התחילו להשתמש במושג של ישראל שנייה. במה עם ישראל השנייה, בבוא יום הבחירות, תצביע למפלגה אחרת ולא למפלגה שלנו. ואז הוחלט לעשות מעשה, והמעשה שנעשה הוא היה מבוסס על מה שקרה בארצות הברית, משהו שהאמריקאים הנהיגו עוד בשנות ה-30, זאת אומרת לפני 80 שנה, הקבצות. מה זה הקבצות? אני מחלק כיתה לשלוש רמות, לפי רמת ההישגים של התלמידים, ואני אומר, את ההקבצה הראשונה הכי גבוהה, אני יכול, מה שקרוי, לרוץ איתה, אני יכול להתקדם איתה בחומר. הקבצה שנייה, אני אלך קצת יותר לאט. הקבצה שלישית, אני אלך מאוד לאט. אפשר להצדיק את זה כשאומרים, תראו, יש ילדים שמאוד מאוד מתקשים, הם לא שולטים בשפה, קשה להם מאוד עם מתמטיקה, אני אכניס אותם לכיתה שצועדת לאט, אני אחזק אותם, ואז הם יתקדמו, הם יעברו להקבצה הגבוהה. זה רעיון באמת מאוד יפה. הבעיה היא שזה לא קרה בפועל. בפועל מי שנכנס להקבצה א', נשאר בהקבצה א', המשיך בהקבצה א', עד לסוף התיכון. מי שנכנס להקבצה ג' אכל אותה. Okay. לא זו בלבד, אלא שבתוך זמן לא רב, נעשה שינוי במתכונת של ההקבצות עצמן. בתחילה ההקבצות היו בשלושה מקצועות, מתמטיקה, אנגלית ועברית. בהתחלה זה גם היה בכיתה ה', זה התחיל בכיתה ה', ה' ו' ז' ח'. Okay? זה לפני הרפורמה של הקמת חטיבות הביניים. אוקיי. היו בתי ספר שעל בסיס של הניסיון אמרו רגע אחד, אם התלמיד הזה הוא טוב במתמטיקה, עברית, אנגלית, הרי זה גם משליך על שאר המקצועות. למה שלא ילמד בהקבצה א' את כל המקצועות? שבכלל יהיה מסלול שנקרא הקבצה א'. ואז עברנו מהקבצות להסללה. הסללה, הכוונה בהסללה היא כאשר אנחנו מציבים תלמידים שונים על מסלולים שונים בכל המקצועות. זאת המשמעות של ההקבצות. מחקרים שנעשו בתוך זמן קצר אחרי הנהגת ההקבצות, נגיד בסוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70, הראו שכמעט כל התלמידים שנשארים בהקבצות שבהם הם התחילו.
עכשיו, יש לזה היגיון. יש היגיון לזה שתלמיד נשאר באותה הקבצה. מדוע? כי מה שקורה הוא שבפועל מי שלומד בקבצה הנמוכה מקבל חומר של הקבצה הנמוכה ולא בהכרח מקודם, זאת אומרת לא חומר שמתוכנן לקדם אותו להקבצה גבוהה. והפער בוודאי, הפער גדל. מרגע שאני מתחיל ללמד טיפה פחות, אוקיי? כאילו מקל, אז זה הולך ומצטבר. לא רק זה, יש היבטים ארגוניים לסיפור של ההקבצות. מה אומר ההיגיון? לו הדבר בידיכם, מי, יש לי שלוש מורות, אחת טובה מאוד, אחת טובה, השנייה, השלישית פחות טובה. סלחו לי על ה... את מי אני שולח להקבצה הנמוכה? את הפחות טובה. למה אני שולח להקבצה נמוכה את הפחות טובה? סליחה. בגלל שיקולים פוליטיים. הפעם לא פוליטיקה לאומית, אלא פוליטיקה של בית ספר. בכל בית ספר יש הורים. חלק מההורים הם אפילו בעלי איזשהו מעמד ציבורי, נגיד. איזו מנהלת תציב את המורה הכי טובה בהקבצה הנמוכה, כאשר הבן של ראש העיר לומד בהקבצה הגבוהה? קשה. לא בלתי אפשרי, אבל קשה. וכך נוצר מצב שלא זו בלבד שאני מחלק את הילדים לשלוש רמות, כשחלק מהילדים לומדים את התוכנית הפחות דורשנית, הפחות, אלא שאני מציב גם את המורות באופן הפוך להיגיון, וכך הולך ונוצר פער. אתם יכולות לראות את זה היום, היום זה לא היום, זה כבר לפחות 20 שנה שהקבצות שינו פניהן, והן היום מתפרסות על פני כל בית הספר, לפחות בית הספר היסודי, והרבה מאוד חטיבות ביניים. זה היום מתחיל בכיתה א', למעשה אפשר לומר שהיום זה כבר מתחיל בגנים. אם כי בגנים זה לא הולך בתוך הגן שמחלקים את הילדים לקבצות, אלא שיש גנים שמכוונים לילדים שכאילו, אילו, לכאורה הם יותר טובים או פחות טובים. בכיתה א', תיקחו את החומרים של מתח, מרכז לטכנולוגיה חינוכית, יושב פה בצפון תל אביב, והם התבקשו על ידי משרד החינוך, באמת לפני הרבה שנים, לפחות 20 שנה, להכין חומרים להקבצות שונות בכיתות הנמוכות, כיתה א'. עכשיו, הם לא קוראים לזה הקבצה א', ב', ג'. איך הם קוראים לזה? פרח, פעמון ובית. נכון. עכשיו, תיקחו את החוברות האלה ואתם תראו שמי שלומד בה, לפי החוברת, אני כבר היום לא זוכר מה הכי גבוה, מה הכי נמוך. בית הכי גבוה, פעמון הכי גבוה, בית באמצע, פרח הכי נמוך. פרח הכי נמוך, אוקיי. אז מי שיקח את החוברות של פרח, יראה שפשוט לומדים חומר שונה מהחומר של בית, נכון? לומדים חומר שונה. כשזה מצטבר על פני שנים, פשוט יש לנו ילדים שלומדים דברים שונים זה מזה. אז זה, נאמר, ביטוי אחד של העובדה שתלמידים לומדים חומרים שונים. יש פה, נאמר, כמה דברים מעניינים באמת במישור הפוליטי. אגב, כמעט כל דבר שקשור לחינוך, חוץ מכן, אתן כשאתן עומדות מול כיתה, האישיות שלכם, מה שאתן משקיעות, היחס שלכם, זה כמובן הדבר המרכזי. אבל ברגע שיוצאים מהכיתה מתחילה הפוליטיקה. ולפעמים כפי שראינו אפילו בתוך הכיתה, בנושא של שיבוץ מורות וכיוצא בזה. אני יכול ליטול אחריות אישית על שינוי שנעשה במשרד החינוך עוד ב-89, אם אינני טועה. אני יצאתי בביקורת מאוד מאוד חריפה על הסיפור של הקבצות. עכשיו, לפני היו עוד, זאת אומרת, קדמו לי אנשים שהיו
מאוד מאוד ביקורתיים. בתקופה שלי אני הייתי יחסית יותר בולט. והגענו לכך שמשרד החינוך הודיע בחוזר מנכ״ל שהוא ממליץ שלא להשתמש בהקבצות בשלבים מסוימים של המערכת. זאת אומרת, אוקיי? לא ביטול סופי, אבל ההמלצה שלא להשתמש בהקבצות. אוקיי? אני לא חושב שהיה לזה איזשהו אפקט משמעותי. היום הצטרפנו לארגון שהוא נחשב לארגון, למועדון מאוד מאוד מכובד של ארצות, הזכרתי את זה קודם, ארגון ה-OECD. המנהיגים שלנו עמלו קשות כדי לחבר אותנו, לצרף אותנו ל-OECD. מה אומר ה-OECD על ההקבצות? ל-OECD יש אמירה מאוד מאוד חדה וחלקה. הוא אומר, כל ארץ שבה מחלקים להקבצות, ההישגים של התלמידים שלה נמוכים. והם ממליצים שלא לחלק להקבצות. שזאת לא המלצה חדשה. למעשה אנשי חינוך ברוב ארצות העולם אומרים את זה. ההקבצות נמחקו? ממש לא. ההקבצות נמשכות. זאת, איך אומרים, זה הם כל חטאת. ההקבצות הם כל חטאת, הם כל החטאים. מרגע שאני נוקט בצעד הזה, אני חטאתי לטעמי לערכים הבסיסיים של מערכת חינוך ציבורית. אני לא נותן את אותו החינוך לכולם. אוקיי, זה... זה מהמורים את ה-accountability, את האחריות להישגי התלמידים. נכון. זה נמשך ונמשך ומתאפר. נכון. כן, ואני גם, יתרה מזאת, אני מנמיך את הציפיות של המורות מהתלמידים. אני גם מנמיך את הציפיות של התלמידים מעצמם. תלמידים בכיתות בהקבצות נמוכות אומרים, רגע, אני לא כמוהם. אוקיי? אז חיים קלים, חיים מצוינים. אבל הם מגיעים למקום אחר. עכשיו, האם אפשר לקיים מערכת חינוך? האם אפשר לקיים בית ספר? האם אפשר לקיים כיתה ללא הקבצות? התשובה היא במפורש כן. התשובה היא במפורש כן. יש כל מיני דרכים לעשות את זה. אני רק אתן דוגמה אחת, פשוט שכדי שתדעו שזה קיים. דוגמה אחת, יש עוד דוגמאות. הארץ שתלמידיה מגיעים להישגים הגבוהים ביותר במבחנים הבינלאומיים היא פינלנד. ארץ קטנה, אבל בניגוד למה שחושבים, זה לא בדיוק ארץ לגמרי הומוגנית. כמו כל ארצות אירופה, גם אליה מגיעים מהגרים שהם לא פינים, איך אומרים, ילידים פינים. בפינלנד ההישגים הכי גבוהים. בפינלנד אין הקבצות. אין שום דרך, שום מוסד, שום צורה של הפרדה בין תלמידים. כל התלמידים נכנסים בכיתה א', לומדים יחד עד סוף הלימודים. בפינלנד זה כיתות קטנות, אבל יש ארצות שעושות בדיוק את אותו הדבר עם כיתות גדולות. יפן עושה את זה עם כיתות גדולות. שם אנשים קטנים. איך? למה? אמרתי ששם אנשים קטנים. קטנים. כן. ובפינלנד הם קפואים מהקור, בעצם היה צריך כיתה יותר גדולה, נכון? של המורה. אוקיי. אז אם האנשים, אם הארץ עם ההישגים הכי גבוהים, אגב, זה, שוב, פינלנד היא לא היחידה, אם הם עושים את זה, גם אנחנו יכולים לעשות את זה, ואנחנו גם יודעים איך לעשות את זה, ועוד מעט אני אעבור לנושא הבא, אז כן, בבקשה. אני שואל אם הממוצע הוא יותר גבוה, שבאמת מגיעים שם להישגים בכלל יותר גבוהים. ממוצע יותר גבוה. סליחה, סליחה, לא. ההישגים יותר גבוהים. כולם. כולם. תראי, עכשיו אני עובר לנושא הבא, אוקיי? ואז אני אחזור לפינלנד. דרך שנייה של...
שוני בתוכנית הלימודים, של החדרת שוני בתוכנית הלימודים, היא הסיפור של החינוך המיוחד. אני לא ארחיב על זה, כיוון שזה הנושא של ההרצאה השנייה של נוגה. אבל אני אומר רק דבר כזה. הרוב הגדול של מה שאנחנו קוראים היום תלמידים של חינוך מיוחד, כשאני אומר רוב גדול זה ממש מאוד מאוד גדול, יכולים ללמוד בכיתה רגילה. עם סיוע. מה שעושים הפינים, הם מכניסים לכיתה שתי מורות, לא אחת, שתי מורות, כשאחת מהן, או שהיא מורה לחינוך מיוחד, או שהיא קיבלה הכשרה להוראה של, במסגרת חינוך מיוחד, והיא עובדת עם הילדים שזקוקים לסיוע. הפינים אומרים 30% מהתלמידים שלנו, 30% הם תלמידים בעצם שצריכים איזשהו סיוע מיוחד. הם נותנים את זה בתוך הכיתה, והילדים האלה מגיעים להישגים רגילים. מה אנחנו עושים? אז בדיוק, בדיוק. אז שוב, אני לא אפרט יותר, כיוון שזה הנושא של, של נוגה. אוקיי. שני הדברים הללו, ההגבצות והחינוך המיוחד, הם מסגרות פורמליות, פורמליות, שנקבעות על מדי משרד החינוך. זה נעשה בהליכים פורמליים שכתובים ומפורטים. ומה שאני רוצה עכשיו לתת זה דוגמה, עוד מעט אני אחזור לעוד הסדרים פורמליים כאלה של הפרדה, אבל אני עכשיו רוצה לעבור דווקא למשהו אחר שהוא נקרא לזה בלתי פורמלי. למה אני מתכוון? יש תסלחו לי על הביטויים שאני אשתמש בהם לרגע, פשוט לצורך הבהרת העניין. נעשה איזושהי הבחנה, שאגב, כולנו עושים, אבל זה לא מבוסס על, נאמר, ראיות סטטיסטיות או ניתוח תוכן או משהו כזה. יש בתי ספר טובים, יש בתי ספר לא טובים. נכון? יעילים, אפקטיביים ובלתי יעילים. אוקיי, אז זאת עוד הגדרה. מה זה בית ספר טוב? זה בית ספר שבו לומדים את תוכנית הלימודים כפי שצריך, לפי הקצב הנדרש, וכאשר מגיעים, נאמר, לאיזושהי בחינה באמצע או לבחינות הבגרות בסופו של המסלול, תלמידים ותלמידות למדו את כל החומר, מכירות את כל החומר ויכולות להגיע לגשת לבחינות הבגרות. יש בתי ספר שבהם זה לא כך. שרמת הדרישות של בית הספר יותר נמוכה, לומדים פחות מתוכנית הלימודים. זאת אומרת, תוכנית הלימודים הרשמית אינה נלמדת במלואה בכל שלב ושלב. בכל שלב ושלב התלמידים של בית הספר הפחות טוב יודעים פחות כי הם למדו פחות, לימדו אותם פחות. ב-1978 ישבה חבורה של חוקרי חינוך מן הבולטים בתולדות החינוך בישראל, בראשותו של פרופסור יוסף בשי מאוניברסיטה העברית, נכנסו לבתי ספר ובחנו את התלמידים בכל הארץ. בתי ספר יסודיים בחנו בכיתות ד' ובכיתות ו'. והם מצאו דבר כזה. אנחנו עומדים לעלות באש או... הם בדקו בכיתות ד' ובכיתות ו'. והם מצאו דבר שכזה. שברמה של כיתות ו', אני לא אפרט את הכל, ברמה של כיתות ו', היו הרבה מאוד תלמידים שהיו בכלל ברמה של כיתה ד'. זאת אומרת, התלמידים היו בכיתה ו', אבל מבחינת הידע הם היו בכיתה ד'.
שנתיים הפרש. במתמטיקה, באנגלית, בשפת האם. היו מקצועות אחרים שבהם ההפרש היה של שנה. הם גם פרטו מבתי הספר האלה. אז בתי הספר האלה היו גם... סליחה? בקריית מלאכי ובסדרות. זה היו רק שניים מהמקומות. הם היו, הם עשו את זה בכל הארץ. מה שהם מצאו זה שהפערים הגדולים, כפי שציינתי לפני רגע, מתגלים בין בתי ספר של ילדי ותיקים, רובם אשכנזים, ובתי ספר שיש בהם רוב של תלמידים מזרחים, או בתי ספר של תלמידים ערבים. עכשיו, חלק מההסבר מצוי בדברים שאמרתי קודם. זאת אומרת, ילדים שהופנו להקבצות נמוכות, או ילדים שהופנו לחינוך מיוחד. או, ופה אני מוסיף עוד נושא, והוא בתי ספר שמתפקדים ברמה נמוכה, ללא הקבצות וללא הפניה לחינוך מיוחד. זה דבר שמאפיין עד היום במידה רבה בתי ספר ערבים בארץ. אם זה בגלל רמת הוראה, אם זה בגלל רמת ארגון, אם זה בגלל מחסור בכיתות, אם זה בעיה מעשית. בעיה מעשית ומאוד מאוד קריטית. תלמיד יהודי לומד שתי שפות, לומד את השפה שלו ולומד שפה זרה. מה השפה זרה? אנגלית. תלמיד ערבי נדרש ללמוד את שפת האם שלו, שפה זרה, שהיא מה? עברית, ועוד שפה זרה, אנגלית. זה סיפור קשה ביותר. אוקיי? נוסיף על זה דברים נוספים שאנחנו יודעים. צפיפות הכי גבוהה בארץ, אוקיי? זאת אומרת, מספר תלמידים בכיתה, מחסור עצום בכיתות לימוד וכן הלאה והלאה. בפועל, תלמידים ערבים, ועדיין הרבה מאוד תלמידים בשכונות בעיירות פיתוח, לומדים פחות, פשוט הם יודעים פחות. דרך הסללה שלישית. הסללה לחינוך מקצועי והסללה לחינוך עיוני. דבר שמלווה אותנו מאז 1965 במדויק ועד היום. סיפרתי קודם על הפאניקה שהסתררה בקרב מפלגת השלטון בסוף שנות ה-50, כאשר מעט מאוד ילדים מזרחים הגיעו לתיכון. אז אמרו, קודם כל נעשה את הסיפור הזה של הקבצות, כדי שלפחות הקבצה הגבוהה תקבל פוש קדימה. אבל במקביל עשו עוד משהו. ב-1965, זלמן נרן, שהיה אז שר החינוך, זימן לארץ את ראשי, זאת אומרת, אנשים שעוסקים בחינוך מקצועי, ובראשם, שם שמוכר לכם כי זה בית ספר היום בתל אביב, סינגלובסקי. יש יד סינגלובסקי, סינגלובסקי זה אדם שניהל את אורת העולמית בשנות ה-40 ושנות ה-50, וזלמן נרן זימן אותו עם עוד כמה, אחד מהם למשל, מי שהפך אחר כך להיות מנהל בתי ספר עמל, רשת עמל בישראל. ואמר, תשמעו, אנחנו צריכים למצוא פתרון לזה שתלמידים מזרחים לא מגיעים לתיכון. אני רוצה להשקיע הרבה כסף בחינוך מקצועי, כי זה ילדי פועלים, הם לא טובים לבית ספר עיוני, אולי לא לאוניברסיטה, אבל אני רוצה שלפחות יקבלו חינוך מקצועי. בתוך עשר שנים, מספר בתי הספר המקצועיים בישראל הוכפל, ויתרה מזאת, לא, איך אומרים, פתרו את הבעיה של נשירה. כל הילדים היהודים הגיעו לתיכון, אבל חציים הלכו לתיכון מקצועי. אוקיי, אז אנחנו חוזרים לנושא של החינוך התיכון. הוויכוח על
חינוך מקצועי, חינוך עיוני על ההפרדה הזאת, על ההסללה הזאת, הוא ביקוע שמתמשך עד עצם היום הזה. אני מאוד מאוד נגד. מאוד מאוד נגד. ולמה? מסיבה מאוד מאוד פשוטה. אני לא חושב שיש איזשהו יצור אנושי שיש לו את, את היכולת להחליט בגיל, על ילדים בגיל צעיר, שהם מתאימים למקצועי ולא לעיוני. אילו הייתה לנו אפשרות כזאת, לא סביר, לא סביר, שרק תלמידים מעיירות פיתוח היו מגיעים לבית ספר מקצועי. יכול להיות שחצי מהילדים בצפון תל אביב היו מגיעים גם כן לבית ספר מקצועי. אבל זה לא התמונה. שלום, יש בעיה אחרת. כן. והיא הפרדיגמה שבה מערכת החינוך שקועה באופן הלימוד. זאת אומרת, הלימוד הוא, יש צורה אחת של לימוד, מה שאתה אומר שהיא, הבעיה שאין צורה אחת, אבל יש צורה אחת של לימוד במערכת החינוך. כל תלמיד במדינה צריך להתיישר על פי האופן הזה. אגב, האופן הזה, ישיבה מול מורה, מרצה, שמדבר, לוח, כל הצורות האלה שעוד רובנו בבית ספר זוכרים אותן כמאוד משעממות ומרחיקות במערכת החינוך. כשמערכת ההכשרה המקצועית, אגב, כדוגמה לצורת הסללה שאתה מאוד מאוד מתנגד לה, היא זה אופן שפרץ את הדרך הזאת, שלקח פרדיגמה אחרת של צורת לימוד, שהיא לא רק עיונית, היא לא רק מול מורה, היא מעשית, היא בסדנה, היא על אינטליגנציות שונות, היא עדיין, הרבה דברים כאלה. אגב, אני אגיד עוד משהו על פינלנד, מדינה שאמרת שבה מערכת החינוך פועלת בצורה אחידה, אז בפינלנד יש 13.5% מהתלמידים לומדים במערכת ההכשרה המקצועית מעשית, לא כמו שמשרד החינוך שלנו קורא למקצועית הלא מעשית, שזה 48,000 תלמידים, שבארץ זה רק 12. אז גם בפינלנד הבינו שהצורה היא לא צריכה להיות אחידה, אלא צריכה להכיל את התלמיד ואת היכולות שלו מכל מיני כיוונים, ואולי השאלה העיקרית היא מהו האפיק של כל תלמיד, אחרי שאתה נותן לו את היכולת פריצה, פריצה משבטית, אינטליגנציה. אוקיי, אז קודם כל לגבי פינלנד, אני שמח על ההערה, פשוט מכיוון שכאשר מציירים, נותנים נתון כמו שנתתי קודם, שום הזכרתי את העובדה שהם ראשונים בהישגים, הדימויים שנוצרים לנו בראש, ששם הכל אידילי. ודאי שלא. יש בפינלנד אנשים שמתנגדים, בדיוק כמו שאני מתנגד לחינוך המקצועי בארץ, הם מתנגדים לחינוך המקצועי אצלם. מה שאתה אומר, אני יכול להרחיב את זה. אחד מהוגי החינוך הגדולים של המאה ה-20, המאה הקודמת, ג'ון דיווי, הוא דיבר על, הוא זה שפיתח את המושג הזה של בית ספר מקיף, יותר נכון, לא בית ספר מקיף, אלא חינוך מקיף, לכולם, לא רק לילדים מסוימים, שבמסגרת החינוך המקיף, כל אחד מאיתנו, בן, בת, מבוגרים, יותר מבוגרים פחות, לומדים עיסוקים מעשיים. Okay? הוא חשב שכל תלמיד ותלמידה צריכים להיות שותפים ליצירה. Okay? ואז זה אומר, זה יכול להיות חשמלאות, זה יכול להיות בניין, זה יכול להיות כל מיני חקלאות, ספרות, נכון. זה בסדר גמור. אני למדתי בית ספר, בזמנו היה זרם כזה בארץ, בית ספר לילדי עובדים. אנחנו למדנו לעשות הכל בבית ספר. Okay? אבל כולם הלכו בדרך הזאת, ולא חלק מהילדים הולכים אך ורק לנגרות וספרות, וחלק אחר הולך למתמטיקה ואנגלית. ואז אני בסדר עם זה, אין לי שום בעיה עם זה. אתה צריך למקד שהביקורת שלך על הסללה, דווקא על ההתעלמות של מערכת החינוך מהתלמידים החלשים, שליחה או זריקה שלהם לכל מיני בייביסיטרים למיניהם בתוך מערכת החינוך, במקום למצוא פתרון שגם יקדם אותם, בדרכים של פיתוח אינטליגנציות אחרות. הביקורת שלי, אפשר לסכם אותה במילה אחת, אי שוויון, מערכת חינוך שיוצרת ריבוד, יוצרת אי שוויון, נכון? אוקיי, אז אני חוזר לחינוך מקצועי וחינוך עיוני. אני לא ארחיב יותר מדי, אבל אני אומר רק את זאת. כיום יש אוכלוסיות שלמות שנשלטות, זאת אומרת שהחינוך אצלם נשלט על ידי
גופים שהם לא מדינתיים, והם מספקים בעיקר חינוך מקצועי. חינוך מקצועי במובן הרע של המילה. אם כי גם שם יש שיפורים כל הזמן. למה אני מתכוון? אם תלכו לעיירות פיתוח, אם תלכו ליישובים ערביים, היום, נגיד, סליחה, נעשה את ההשוואה עם, עיריית תל אביב. בעיריית תל אביב, כל בתי הספר התיכוניים, למעט מעטים מאוד, הם בתי ספר עירוניים. העירייה מנהלת אותם, מממנת אותם, מפקחת עליהם. עירוני א', עירוני י', א', עירוני ד', כל העירונים. בעיירות פיתוח, ביישובים ערביים, אתם תמצאו שהחינוך מנוהל על ידי רשת אורט, או רשת עמל, או רשת סכנין, או רשתות פרטיות לחלוטין, פרטיות לחלוטין. לא, לא, אפילו שאין בהם אלמנט ציבורי. והשאלה היא, איך זה ייתכן שבאותה מדינה, במקום אחד העירייה אחראית עליי, במקום שני איזושהי רשת, לעירייה אני יכול להצביע, את העירייה, ראש העיר אני יכול להדיח. מה אני עושה עם ראש רשת? הלאה. כשאני נמצא כבר בחינוך, כשאני נמצא בתיכון, כשאני נמצא בחטיבה העליונה, כשאני נמצא בחטיבה העליונה, יש גם הקבצות. עד לפני שנים לא רבות, הקבצות היו בכל בתי הספר, כולל בתי הספר הנחשבים ליוקרתיים ביותר. למה אני קורא הקבצות? שאני מחליט שקבוצת ילדים כזאת תלמד מתמטיקה ברמה של 3 יחידות, וזאת תלמד ב4 יחידות, וזאת תלמד ב5 יחידות. שוב, הדגש הוא על האי שוויון שאני יוצר. מדוע? מכיוון שאם אני לומד את כל המקצועות הכבדים, את ה-21 יחידות, ברמה של 5 יחידות, אני יכול להגיע לציון ממוצע גבוה מ-100. ואז אם יש לי ציון גבוה מ-100, אני פונה למוסד אקדמי א', ולא למוסד אקדמי ב'. לעומת זה, יכול להיות לי ציון מצוין, 90, 92, 94, אבל אני מתמודד עם אלה שיש להם יותר מ-100. יש להם יותר מ-100, מכיוון שבית הספר שלהם החליט שכך וכך ילדים ילמדו ב5 יחידות. יש דבר מעניין, תופעה מעניינת, והיא שבעקבות לחץ של הורים, בעידן שבו אנחנו נמצאים, עידן של הישגיות, עידן חומרני מאוד, עידן של כסף וכוח, הורים לחצו על בתי הספר, בתל אביב זה מאוד מובהק, כמעט כל בתי הספר העיוניים בצפון העיר, לא יודע איך באיזה מילה להשתמש, מאלצים זה לא מילה יפה, אבל נגיד, תסלחו לי, זה לא מדויק, בסדר? כל התלמידים, בקיצור, בלי פועל, כל התלמידים לומדים ברמה של 5 יחידות, נגיד מתמטיקה. אוקיי? תראה, אני הייתי כמוך. באיזשהו שלב בתיכון, איכשהו הצלחתי להסתכסך עם עם המורה שלי למתמטיקה, כן. ואז מתמטיקה, איך אומרים, out. ואני לא אספר את כל הסיפור, כי יש קטעים די מביכים גם, אני לא רוצה, בכל זאת. והנה אני דוקטור. ויום אחד, לא מדויק, זהו. שיום אחד, אני עשיתי דוקטורט בסוציולוגיה, וזה היה בארצות הברית, בתקופה הכי פוזיטיביסטית שלהם, והייתי חייב ללמוד סטטיסטיקה. סטטיסטיקה, מה שנקרא, למתקדמים מאוד. אמרתי, אני בקושי יודע 5 ועוד 5 זה 10, ואני... באמת, אני הפסקתי ללמוד מתמטיקה באיזשהו שלב בתיכון. אבל אמרו לי, מותק, או שאתה לומד או שאתה אהב, בסדר? ולמדתי. אני בגיל 16 לא רציתי להיות בבית ספר. לא רציתי להיות בבית ספר, זה לא דבר טבעי. אגב, גם בגיל 6 זה לא הדבר הכי טבעי להתיישב, כמו שאתה אמרת קודם, במין שורות כאלה כמו חיילים. זה הדבר האחרון שילדים רוצים לעשות. יפה. אני, איך אומרים, אני מאוד מסכים איתך.
יחד עם זאת, יש לנו פה, זאת אומרת, את יכולה להגיע מפה בעצם להגדרה שונה של מה מערכת החינוך עושה. מערכת החינוך היא לא בהכרח מערכת חינוך במובן של הכניית ערכים וכיוצא בזה, אלא זה שהוא חלק ממערכת המוביליות החברתית, נאמר, אוקיי? שזה בוודאי, בוודאי נכון. ואז השאלה היא, האם הבחירה שאת רצית לעשות היא בחירה שקובעת את מהלך החיים שלך מבחינה מעמדית, או שזה דבר שאת יכולה לרשות לעצמך? יש ילדים שנושרים מהמערכת, לא רוצים לעשות בגרות, אוקיי? ואז הם, תדעת, הם נושרים, ואחר כך חוזרים וכמובן יכולים לעשות את זה באופן עצמאי. הכל טוב ויפה. אנחנו מדברים לא על פה, אנחנו מדברים על, לא על הבחירה האישית, אלא האם הבחירה שהמערכת עושה עבורך היא בחירה שיכולה לקבוע לך מסלול חיים. וזה מה שמערכת החינוך שלנו עושה בדרך של הסללה. זאת הביקורת. בתוך, מרגע שאנחנו מסכימים על זה, יש המון המון דברים שהם באים בחשבון, כן? בא בחשבון לאחרי שכולם בגיל 16 רשאים ללכת לים, לא לבוא לבית ספר. בינינו שום דבר לא יקרה, הם לא יפסידו כלום. לא? אוקיי. אז אני רוצה, אני רוצה להגיע לדוגמה אחרונה. זה הסיפור של מערכת ההשכלה הגבוהה. מערכת ההשכלה הגבוהה. גם בהשכלה הגבוהה יש לנו הקבצות. ריבוד. ריבוד, בדיוק. גם במערכת ההשכלה הגבוהה. הכיצד? הכיצד? ב-1994, סליחה, 95, נכון? התקבל, כן, ב-1995, קבוצה של יזמי חינוך ופוליטיקאים יזמה שינוי בחוק ההשכלה, חוק ההשכלה הגבוהה, המועצה להשכלה גבוהה, שאפשר הקמה של מכללות, במשך המון המון שנים, המועצה להשכלה גבוהה, שהיא הגוף שמנהל את ההשכלה הגבוהה שלנו, ניהלה אוניברסיטאות, כל האוניברסיטאות המוכרות לנו, תל אביב, ירושלים, בר אילן, חיפה, באר שבע, מכון ויצמן, והתנגדה להקמה של מכללות. למה התנגדה להקמה של מכללות? מכיוון שהמועצה להשכלה הגבוהה שלנו פעלה הרבה מאוד שנים עם מודל מאוד מסוים בראש, והוא המודל של מערכת החינוך הגרמנית. מערכת החינוך הגרמנית מאוד מאוד מעמדית. סליחה? גילדות, כן. ואנחנו לקחנו מהם את הסיפור של האוניברסיטה. האוניברסיטה מקום, זאת אומרת מוסד עם, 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 עם תשתיות מחקר, ובקיצור, הטובים ביותר מגיעים לאוניברסיטה. זה האידיאולוגיה של התפקיד של מערכת החינוך היסודי והתיכון, להכשיר את התלמידים הטובים לאוניברסיטה. התפיסה של קולג'ים, של מכללות, היא תפיסה אמריקאית. בארצות הברית זה גם לא פינלנד, זה גם לא ארץ אידילית, אבל בארצות הברית ברמה של חינוך, התפיסה שלהם היא יותר שוויונית. הם אמרו, זאת הדרך לקדם אנשים, לא בכלל באמצעות שכר, באמצעות חינוך גבוה, השכלה גבוהה. קרה מקרה, וילדים של כמה מהאנשים שעמדו מאחורי היוזמה להקים מכללות, לא התקבלו ללימודי משפטים בישראל. ברוך רציני ביותר, זאת אומרת, זה מכה. ואז הם אמרו, בואו נשנה את החוק. כי אחרת, הפתרון הוא שהם ילכו, ייסו ללמוד באנגליה או בארצות הברית. זה עולה כסף. יש להם כסף, אבל למה לבזבז אותו? שינו את החוק. ואז במסגרת שינוי החוק הקימו את המכללות. ואז אני לא רוצה להיכנס לכל מכלול הגורמים
שמשפיעים על מה שאנחנו מדברים. אבל אני אזכיר רק דבר אחד. מסגרת שינוי החוק אמרו, מכללות יתוקצבו כמוסדות הוראה ולא כמוסדות מחקר. אוקיי? אם אני מתקצב גוף כמוסד הוראה ולא כמוסד מחקר, זה אומר שניים, שלושה דברים. אחד, המרצים לא יכולים לעסוק במחקר כי אין מי שמאמן להם את המחקר. ב', אני יכול להקים ספרייה שמבוססת על, על ספרים של, איך קוראים לה השוודי? טוב, התקלקלה לי הבדיחה. נו, בקיצור, ספרי מתח וכל מיני דברים. אני לא צריך ספרים. לא, לא. טוב, לא חשוב. זה שכתב את הטרילוגיה של הנערה. בדיוק. כן, כן. סטיב לארסן. יפה. סטיג לארסן, כן. אני יכול להחזיק בספרייה את סטיג לארסן. אני לא צריך ספרי מחקר. אני לא צריך כתבי עת, אני לא צריך... זאת החלטה. השינוי של 1985 הוא שינוי שיצר הסללה בהשכלה הגבוהה. אין דרך אחרת לקרוא לזה. עכשיו יש לנו מצב שבו, נאמר, כאילו אפשר לעשות כבר מודל של הסללה, של תלמידים שנאמר למדו בהקבצות נמוכות, נכנסו להסללה של מספר יחידות יחסית נמוך, או אפילו מסלול מקצועי בתיכון, פונים למכללה, נאמר במקרה, נאמר מכללה מקצועית. בסדר? כן. ולצד זה יש לי הקבצה א' כל הדרך עד וכולל אוניברסיטה. יש לנו היום בישראל פתרון מעמדי אידיאלי. אוקיי? כל אחד יודע מגיל צעיר לאן הוא הולך, לאן הוא מגיע. עכשיו, אם זה כך, ופה אני אסכם, אם זה כך, העלאות השכר במסגרת הסכמי השכר, ארגון המורים העל יסודיים והסתדרות המורים, מצוין. אבל זה לא משנה את המערכת. כדי לשנות את המערכת, אני צריך לעשות שינוי אחר. זה חלק מזה. זה חלק מזה. אני רוצה כוח הוראה שמתוגמל היטב, אבל כדי לפתור את הבעיה של שוויון, זה לא הסיפור. עכשיו, תוכניות חוץ-תקציביות לבוגרי מכללות, איך אומרים? זה גם לאכול את העוגה וגם להשאיר אותה שלמה, אני לא יודע אם זה הביטוי הטוב ביותר, אבל מה? קודם כל את יוצרת הסללה, חלק מהאנשים מגיעים למכללה, הם מגיעים למקום עבודה אחרי זה ולא יכולים להתקדם, לא יכולים להגיע לעיסוקים היותר, נאמר, יוקרתיים או יותר, עם יותר כסף, ואז הם רוצים תואר. אז הם באים לאוניברסיטה, אותה אוניברסיטה שלא קיבלה אותם מלכתחילה, ואומרת, והאוניברסיטה אומרת להם, תמורת 50,000 שקל או משהו כזה, בואו אני אתן לכם תואר. זה הסיפור. זה פשוט ציניות מושלמת. אמרת שמפאי החליטו משיקולים פוליטיים להתחיל עם כל העניין הזה של הקבצות. האם זה הצליח להם? שאלה טובה. בואו נאמר ככה, ש... הסיפור הזה הפך להיות חלק מן הפוליטיקה הישראלית. במובן הזה ש... נאמר כמינימום, פוליטיקאים, קודם כל פוליטיקאים מן הפוליטיקאים הממסדיים, אוקיי? יכלו להתהדר בתוכניות שכאלה, מאותו רגע ואילך. זה כולל פוליטיקאים מזרחים, שהם עצמם אולי היו באחת התוכניות האלה, או שהם דאגו לכך שהילדים שלהם יהיו בתוכניות האלה, אוקיי? כל הסיפור של כאילו לצ'פר חלק מהאוכלוסייה, לא את הכל, לא להביא לשינוי חברתי של ממש, אלא להמשיך במה שקיים, רק לצ'פר חלק מהאוכלוסייה, זה מלווה אותנו עד עצם היום הזה. אם זה באמצעות
הקבצה גבוהה יותר, אם זה באמצעות, נאמר, קצבאות ילדים גדולות יותר, וכן הלאה. אוקיי? זה הפך להיות חלק מן הפוליטיקה. במקום שהפוליטיקה תהיה מבוססת על שירות ציבורי, שהוא אוניברסלי ואוניברסליסטי, שהוא שוויוני לכולם וניתן לכולם, יש לנו פוליטיקה שמבוססת על צ'ופרים, על מגזריות, וזו פוליטיקה שבסופו של דבר מנציחה את האי שוויון. תראה, המטרה העיקרית, כפי שאנשים התבטאו אז, הייתה לגרום לכך שתהיה איזושהי אליטה של העולים החדשים, שבאמצעות הקבצה א' יוכלו להפוך להיות הנהגה של הקהילות שלהם, אוקיי? בהנהגה הזאת, כפי שאמרתי, היא הביאה אחר כך את כל הפוליטיקה של צ'יפור במקום פוליטיקה של שינוי. אימא, ילדה שבכיתה א', ממושב במרכז הארץ, שסיפרה שהמנהלת של בית הספר זימנה את הילדים שעמדו להיכנס לכיתה א', זאת אומרת בוגרי הגנים ביישוב, אוקיי? ושוחחה איתם. האמא חשבה שזו שיחה. אני אחר כך הבנתי שזה לא שיחה, זה מבחן. והשיחה כללה בין השאר מבחן הפכים. מה ההפך מאור? חושך. מה ההפך מגדול? מה ההפך מאמת? לא נכון. תחשבי שוב. מה ההפך מאמת? בדיוק. הילדה אמרה ליקוד. הילדה אמרה ליקוד ונכנסה להקבצה הנמוכה. זה סיפור אמיתי. טוב, אני אתן לכם דוגמה של בית ספר שאני מעורב בו, בית ספר קדמה בירושלים. היו אמורים להיות היום כמה וכמה בתי ספר של קדמה. לצערנו, משרד החינוך שבתחילה תמך, אחר כך יפנה לנו עורף. על רקע של פוליטיקה. על רקע של פוליטיקה, זאת אומרת, לדוגמה, הקמנו בית ספר בקריית מלאכי. אמרתי קודם, עיירות הפיתוח, מערכות החינוך בעיירות הפיתוח נשלטות על ידי רשתות. במקרה הזה זאת הייתה רשת אורט, שחששה, זה ממש מגוחך, אבל היא חששה מתחרות, ככל הנראה. הנה אנחנו באים לעיר הפיתוח ואנחנו אומרים, עזבו את החינוך המקצועי, יש לכם פה אפשרות של חינוך עיוני. רצה הגורל שראש רשת אורט באותה תקופה היה חבר מרכז מרץ. שר החינוך היה אמנון רובינשטיין, איש מרץ. והכוח של רשת אורט על רובינשטיין היה חזק מהכוח שלנו. אוקיי? ואז נסגר בית הספר. עכשיו, מה עושים בקדמה? עושים בדיוק את מה שדיברנו עליו קודם. אין הקבצות. חלק גדול מאוד מהילדים, ילדים שבאים עם סיווג של חינוך מיוחד. אנחנו לא נותנים חינוך מיוחד. זה לא בית ספר של חינוך מיוחד, זה בית ספר תיכון עיוני רגיל. אנחנו כן עושים דברים, חלק מהדברים שאמרנו קודם, שהזכרתי אותם קודם. לדוגמה, במקצועות היסוד, מתמטיקה, אנגלית, עברית, בשנים הראשונות אנחנו עובדים עם שתי מורות בכיתה. ואגב, אין לנו מורות שבוגרות חינוך מיוחד. המורות הן מורות רגילות, אבל שצוברות הכשרה, צוברות למידה בנושא של חינוך מיוחד. יש השקעה גדולה מאוד בצד החברתי של, כלומר, הקשר בין מורות לתלמידים. יש לנו, למשל, מוסד שנקרא מורה מלווה, שזאת מורה ששוהה, זאת אומרת, פחות או יותר עובדת עם קבוצה קטנה של תלמידים, 10-12 תלמידים, לכל אורך השנים, מכיתה ז' ועד כיתה י"ב, כל הזמן, לא אותה מורה, זאת אומרת, זה מתחלף במעבר בין החטיבות, והיא עוסקת יותר בצד החברתי, בצד האישי, יחסים עם ההורים, יחסים בין תלמידים, ובעיקר חיזוק.
בעיקר חיזוק, כי ילדים מגיעים אלינו עם המון המון תעודות שמעידות שהן לא מסוגלים לעשות כלום. אנחנו היום, הבית ספר התחיל לפעול ב-1994, יש לנו עכשיו כבר מחזור שישי או שביעי של בוגרים. הולכים לצבא, עושים את כל הדברים האלה, ורובם הולכים ללמוד במכללות, באוניברסיטאות. זה ילדים שאף אחד לא נתן להם, צ'אנס, אוקיי? לא משהו, איך לומר, לא משהו מיוחד במינו, אין פה איזשהו קסם, אין פה איזשהו סוד מי יודע מה. פשוט החלטה של קבוצת מורות, בהתחלה זו הייתה קבוצה גדולה של, גם כן, תמיכה אינטלקטואלית, אקדמית, שהחליטה שזה מה שהם עושים. ואני חושב שאפשר לעשות את זה בכל בית ספר, כן? זה לא מה שמוכתב ממשרד החינוך, ואי אפשר... זה לא אומר ש... אני שואל, זה לא משהו שמוכתב ממשרד החינוך, הציבור הזה של הקבצות, של הפרדה בקבוצות? החוק מתיר שלא לקיים הקבצות, כן. ואגב, החוק הוא חוק, והיוזמה נתונה. זאת אומרת, אתן הולכות ללמד בבתי ספר. בית ספר יש לו, למרות התדמית בארץ, יש לו מרחב, סליחה? אוטונומיה מסוימת. מאוד, מאוד, מאוד. אפשר לעשות הרבה דברים. לצערי, הרבה מאוד דברים שנעשים הם לא טובים. כמו למשל שרוב בתי הספר עדיין הולכים עם הסיפור של הקבצות, למרות המלצה מפורשת, מנוגדת של משרד החינוך. אז הנה בית ספר שעושה דברים אחרים. עכשיו, יש בתי ספר נוספים שיש להם, זאת אומרת, יש יוזמות נוספות שמתייחסות בשלילה לסיפור הזה של הקבצות. יש בתי ספר של ברנקו וייס, אולי, לא יודע אם שמעתם עליהם, אם לא, אז כדאי שתזמינו מישהו לדבר איתכם. יש איזה שהם דברים דומים שנעשים בחלק מבתי הספר הדמוקרטיים, שאגב, שם יש תשובה יותר לדברים ש... נכון, נכון. אני חושב שהרבה מאוד אפשר לעשות גם בלי כסף, אם בית הספר רוצה, אם בית הספר, כן. בית ספר זה מורים. אין ספור פרסומים, כולל ספר התקציב של משרד החינוך. בספר התקציב של משרד החינוך, הספר ש... זאת אומרת, התקציב שמוגש לאישור הכנסת, שחור על גבי לבן, יש טבלה של כמה שעות תקן, זאת אומרת, כמה שעות הוראה מקבלים בתי ספר מהזרמים השונים, ואז הזרם הממלכתי, סליחה, מעיין החינוך התורני מקבל הכי גבוה, אחריו בתי ספר ממלכתיים דתיים, ובתחתית הטבלה בתי ספר ערבים. זה... מסמך. ובין הערות פיתוח לערות יותר מבוססות, יש הבדל? לא. איך? של הרשויות, כן, כן. יש נתונים. ומה הסיבה, מבחינה פורמלית, מה הסיבה לזה שלאלה נותנים יותר כסף ולאלה פחות? איך זה שבתי ספר ממלכתיים דתיים מקבלים יותר שעות תקן מבתי ספר אחרים? בתי ספר ממלכתיים דתיים בערים הגדולות, יש להם נאמר מספיק תלמידים. כשאתה יוצא החוצה, אתה הולך נאמר, סתם דוגמה, עמק בית שאן. יש שם טירת צבי, זה ממלכתי דתי, אוקיי? טירת צבי, אם היא רוצה להגיע, זאת אומרת, זה יישוב קטן, אם רוצים להגיע לבית ספר, צריך לחבר אותו עם עוד איזה שניים, שלושה יישובים. המפד"ל עמדה בראש משרד החינוך הרבה מאוד שנים, בתקופתו של זבולון המר. זבולון המר הצליח לגרום לכך שבתי ספר ממלכתיים דתיים ביישובים מבודדים ייחשבו כבתי ספר גם ממספר התלמידים קטן. כתוצאה מכך יוצא שהם מקבלים יותר שעות הוראה בממוצע לתלמיד מבתי ספר שבהם מספר התלמידים גדול. פשוט מאוד. רק משפט סיום. אני שמח על השאלות שעלו ממש לקראת הסוף. ניסיתי לתת תמונת מצב של מה שנתון כרגע. אפשר לשנות את זה ללא בעיות, זה לא כל כך מסובך, זה הכל ניתן לעשות, ובמידה רבה הכל בידיים שלכם. בהצלחה.